יש משפט שאומר, לפני שאתה לומד שפה, אתה לומד את האותיות. ובדיוק ככה בעולם התקשורת, לפני שאתה פותח ספר על פרוטוקול מסוים, אתה צריך להבין איפה הפרוטוקולים השונים משתלבים לתוך המערכת השלמה. היום אנחנו נדבר על TCP/IP, שהוא המודל שמכיל פה את כל הדברים האלה. אני אוהד קרבצ'יק, ובלי עיכובים נוספים אנחנו נתחיל ונדבר על מודל TCP/IP. אנחנו נדבר קודם כל על הרקע למודל ולמה צריך אותו, ננסה להבין בעצם איך עולם התקשורת הגיע לדבר הזה. אנחנו אחר כך נדבר בעצם על מה זה מודל, מי צריך את זה, מה זה אומר מודל ברמה הטכנית, ואחר כך נבין בעצם שהמודל הזה מורכב משכבות, ואנחנו נדבר על כל שכבה ושכבה בתוך המודל הזה, ונבין בסך הכל את מודל TCP/IP. בשביל להבין מה זה מודל תקשורת, ומי בכלל צריך את זה, אנחנו בעצם צריכים להבין מה היה לפני כן בעולם. אז בערך בשנות ה-60 וה-70, כשהמחשבים הראשונים הומצאו, קם הצורך בתקשורת בין המחשבים. בהתחלה היו אמנם מחשבים בודדים שהצליחו לעשות את העבודה שלהם, אבל מהר מאוד היה צריך להתחיל לחבר אותם למחשבים אחרים, ובעצם לנצל את הכוח המשותף שלהם. ובעצם כל חברה, אוניברסיטה, בנק, לקח ובנה לעצמו רשת תקשורת משלו. הוא בנה גם את הכבלים, הוא בנה את המחשבים, הוא בנה את הפרוטוקול, שזה השפה שבה המחשבים מדברים אחד עם השני, הוא בנה את התוכנה, ונניח אם זה בנק, אז הוא בנה גם את התוכנה שבה היוזרים, המשתמשים של הבנק, האנשים שעובדים בבנק יכולים לתקשר, וגם בעצם את כל מה שקשור בתקשורת, מאלף ועד תף. ולמרות שזה נשמע אחלה רעיון, יש בזה המון בעיות. והם למדו את זה על בשרם, בשנות ה-50, 60 ו-70, ובעצם מהר מאוד הבינו שצריך לצאת מהרעיון הזה שכל אחד ממציא את הגלגל מחדש, פשוט כי זה עולה הרבה כסף. כשחברה מסוימת, למשל בנק, שכרה תוכניתנים ואנשים טכניים שיבנו להם רשת תקשורת, הם בעצם קיבלו איזשהו מוצר, ומאותו רגע הם היו חייבים להתעלות באותם אנשים שיתחזקו להם את אותה הרשת. הם היו חייבים לשמור על המתכנתים ולהשתמש רק בדברים שהיו להם מאותו יום ראשון שנבנתה עבורם התוכנה. הם לא יכלו נניח סתם ככה לזרוק את המחשב ולקנות מחשב אחר. כי התוכנה שהם בנו עבדה בדיוק עם המחשב הזה. אז הכל היה מאוד תפור וסגור. ובעצם כשרצו לקחת את הרעיון הזה של מחשבים ולתת אותו, להגדיל אותו כדי שליותר אנשים יהיה את היכולת לתקשר ולהשתמש בו, הבינו שעדיף להשתמש בסטנדרטיזציה, בעצם לבנות מעין סטנדרטים, קופסאות מוגדרות מראש שיכולות לבצע את אותם פעולות. בעצם אותו בנק מהרגע שהם השתמשו בסטנדרטים יכל לזרוק את המחשב של חברה מסוימת ולקנות במקומו מחשב אחר ולחיות בהנחה שהכל יעבוד כמו שצריך. שלוקחים את הבעיה הזאת, נניח, של בנק שצריך איזושהי תוכנה ותקשורת שתעבוד לו, ולוקחים והופכים אותה לסטנדרט, בעצם מצליחים לגרום לזה שהיא תהיה בנויה מחלקים שונים, ושכל חלק וחלק לא יהיו תלויים אחד בשני. הדבר הזה, שאנחנו תכף נרחיב עליו יותר לעומק, שנקרא מודל תקשורת, בעצם חברות שהן ארגוני תקינה, חברות גדולות, בינלאומיות, שיש להם את הזמן ואת המשאבים לשבת ולחשוב ולפתור את הבעיות מראש, אז הם אלה שיזמו בשנות ה-70 וה-80, ויוזמים גם מלפני כ-100 שנה אפילו לפני כן, ועד היום, ארגונים כמו איזו לקחו את הבעיה הגדולה הזאת שנקראת תקשורת, ופירקו אותה באמצעות מודל תקשורת לבעיות קטנות יותר, שקל יותר להתמודד עם כל אחת מהן בנפרד. ספציפית במודלים של התקשורת שאנחנו נדבר עליהם, לקחו את הבעיה הגדולה ולא סתם חילקו אותה לבעיות קטנות, אלא חילקו אותה למעין שכבות. הרעיון הוא בעצם שכל שכבה יש לה איזשהו תפקיד ספציפי. ברגע שאנחנו לוקחים את הבעיה הגדולה, את המודל הזה, את עולם התקשורת ומחלקים אותו לשכבות, אנחנו בעצם אומרים, כל שכבה יש לה תפקיד מסוים, יש לה משימות מסוימות שהיא צריכה למלא. כל עוד היא ממלאה את המשימות האלה, לא משנה איך קוראים לה, לא משנה אם אני כתבתי אותה או חברה אחרת כתבה אותה. ברגע שיש את ההגדרה של המשימות, בעצם אפשר לחבר את כל המשימות השונות
לעולם תקשורת אחד עובד, ואפשר לקחת רכיב אחד, שכבה אחת, ולהחליף אותה בשכבה אחרת שעושה אותו דבר. כל עוד המימוש של אותה שכבה ממלא את כל המשימות שצריך, הכל מובטח לנגן ביחד. לדוגמה, אם נדבר על כריך או סנדוויץ'. בכריך יש לנו שתי פרוסות של לחם, שהמטרה שלהם זה להחזיק את התוכן. התוכן יכול להיות גבינה צהובה, יכול להיות נקניק, לא ביחד, אבל בעצם את הלחם אפשר להחליף ללחם אחר, לחם שחור, לחם לבן, פיתה, ואת הבפנים אפשר להחליף למשהו אחר, והם לא תלויים אחד בשני. כל עוד יש לי לחם ויש לי תוכן בפנים, אני אהיה מבסוט. אז היום אנחנו נתמקד בשני מודלים. הראשון נקרא מודל 7 השכבות, או באנגלית מודל OSI. חשוב להכיר גם את המינוח באנגלית, מכיוון שאנחנו מתעסקים בדברים טכניים שאם אנחנו צריכים לדבר עם אנשים או לחפש אותם באינטרנט, אנחנו צריכים להכיר את השמות שלהם באנגלית. אוקיי? מודל 7 השכבות הוא הומצא על ידי חברת איזו, ארגון התקינה העולמי איזו, שהלך והגדיר בעצם את הבעיה שנקראת עולם התקשורת וחילק אותו ל7 שכבות שונות. כל שכבה, כמו שאמרנו, יש לה משימה משל עצמה, הגדרות וכן הלאה, ובעצם המכלול ביחד פותר את בעיית התקשורת. מה שכן, מודל 7 השכבות הוא בעיקר נשאר מודל תיאורטי והוא לא תפס בעולם המעשי. קשה היום ללכת לחנות ולהגיד, אוקיי, אני יכול בבקשה לקבל מכשיר שתומך במודל 7 השכבות? ולעומת זאת אנחנו נדבר על מודל אחר שנקרא מודל TCP/IP, שהוא המודל שתפס באמת, הוא נבנה אחר מודל 7 השכבות, ולכן חשוב שנכיר גם את מודל 7 השכבות, ומודל TCP/IP שהומצא בשנות ה-70, אז הוא מודל שתפס והוא מורכב מ4 שכבות, והוא ממלא את כל המשימות כמו מודל 7 השכבות, כי הוא יודע לפתור את בעיית התקשורת גם כן, ואנחנו נדבר על השכבות השונות. עכשיו שדיברנו ככה על מה זה מודל בגדול, בוא ננסה להבין ברמה הטכנית מה זה אומר מודל. אתה רואה, יש לנו פה שני מחשבים, מחשב אחד בצד שמאל ומחשב אחד בצד ימין. המחשב בצד שמאל יש לו מידע שהוא רוצה לשדר. רואים את זה במילה שלום. יש לו את המילה שלום שהוא רוצה לשדר למחשב בצד ימין. יש ביניהם תקשורת, איזשהו ערוץ תקשורת, במקרה הזה זה נראה כמו כבל, והמטרה שלנו זה להבין איך השכבות השונות פה עוזרות לנו בשביל להעביר את המילה שלום לצד השני. לא מה הן עושות, לא מה כל שכבה עושה ומה המטרות ולמה היא ככה ולמה זאת ככה, אלא יותר להבין איך הן מתחברות אחת עם השנייה. מה זה אומר שיש שכבות בעצם? אז אם נסתכל, נניח שאני יושב במחשב הראשון וכותב את המילה שלום, לוחץ Enter, אני מצפה שזה יעבור בכבל ויגיע למחשב השני ויקפוץ לו על המסך ויציג לו את המילה שלום. אבל אנחנו בעצם עובדים פה עם מודל שכבות. אז מה שקורה בעצם כשאני לוחץ Enter, אני עושה את זה בתוך תוכנה מסוימת. למשל, נניח בצ'אט. אני כותב שלום, לוחץ Enter. מה שקורה בעצם, הטקסט שאני כתבתי, המילה שלום, היא נמצאת בתוך הצ'אט, והיא עכשיו, כשלחצתי Enter, היא עוברת מהתוכנה, מהאפליקציה שנקראת צ'אט, לתוך חלק בתוך המחשב, שהוא השכבה מתחת. הוא מקבל טקסט, 4 אותיות, המילה שלום, והתפקיד שלו כשכבה בפני עצמו, זה להעביר אותו למחשב בצד השני, נניח ולדאוג שהמידע יישאר כמו שהוא. נניח שאם קרה ופתאום בדרך היה איזשהו ברק, ומשהו קרה שם לאותיות, אז התפקיד של השכבה הזאת, לגרום לזה שהצד השני יבין בדיוק מה נשלח. נניח שמשהו יתפקשש, הוא צריך לתקן אותו. זה נניח הגדרת תפקיד של השכבה הזאת. ברגע שהמילה שלום ירדה לחלק השני, לשכבה השנייה במודל, בעצם השכבה הזאת מדברת באותיות A, B, C, D גדול, כמו שאנחנו רואים. ובעצם היא כבר לא מעניין אותה המילה שלום, לא מעניין אותה התוכן של מה שאני אמרתי בצ'אט, היא הולכת להוסיף עוד מידע על המידע שלי בשביל למלא אחר המשימה שלה. המשימה שלה זה לבדוק שהמילה הועברה בצורה תקינה למשל. ביחד עם המילה שלום מתווסף עוד כמה פיסות מידע. במקרה הזה כתבתי את האות A, והשכבה הזאת תעביר את המידע הלאה. כשהמידע יגיע לצד השני, בצד השני יש את אותה שכבה
כמו שאתם רואים, מצד ימין יש ABCD בצד ימין. השכבה שם היא גם יודעת לדבר את אותה שפה, וכשהיא תקבל את המילה שלום ואת האות A, היא תדע לקרוא את ה-A הזאת ולהבין אותה, כי בעצם זה אותו מנוע, אותו מוח, כמו שקרה בצד שלי, זה אותו פרוטוקול, אותה שפה. ואז הוא ידע לקרוא את ה-A הזה, והוא ידע להבין, קיבלתי איזושהי מילה שאני צריך להעביר אותה לצ'אט. רגע, אבל אני צריך לבדוק האם המילה תקינה, וזה מה שבעצם ה-A אומר לו. הוא לא באמת מודע למילה שלום, אבל הוא בודק שהכל תקין והכל בסדר. ברגע שכן, הוא לוקח את המידע, הוא לא יודע מה זה, 4 אותיות, והוא מעביר אותו למעלה, לשכבה מעל, בחזרה לאפליקציה שנמצאת במחשב השני, ואז קופץ לי על החלון המילה שלום. אז זה דוגמה שעשינו עם רק שכבה אחת, אבל כמו שאתם רואים פה זה עובד גם בשכבות שונות. בואו ננסה לראות את זה. אז יש לנו את המילה שלום שאני מתקתק במחשב הראשון, זה יורד לשכבה השנייה מתחת, ובעצם היא עושה מה שהיא עושה והיא מצרפת עוד כמה פיסות מידע, את האות A. ולוקחת את המידע הזה ומעבירה אותו לשכבה מתחת. השכבה מתחת כבר מקבלת שלום A. ולא מעניין אותה באמת מה כתוב, היא לא יודעת מה זה שלום והיא לא יודעת מה זה A. כמו שאתם רואים, היא יודעת לדבר בסימנים. אז התפקיד שלה זה תפקיד אחר, למשל להעביר את המידע ברשת, והיא מוסיפה את הסימנים שהיא צריכה בשביל התפקיד שלה, בשביל לגרום למידע לעבור ברשת. אז היא מוסיפה את הסימן שלה, במקרה הזה דולר, וכמו מקודם הולכת ומשדרת את זה לשכבה מתחת, זה עדיין הכל בתוך המחשב. עכשיו המידע הזה מגיע, שלום A דולר, מגיע לשכבה, כמו שאתם רואים פה, השכבה הכי תחתונה, והשכבה הזאת מדברת באותיות ABCD קטנות. המידע שהגיע שלום A דולר, היא לא מבינה אותה, לא יודעת מה זה, זה מבחינתה מידע, ויש לה תפקיד. נניח במקרה הזה התפקיד שלה זה לדעת לשדר את זה על חוט. בסדר? יש לנו פה חוט בין המחשבים. אז היא לוקחת את המידע, מוסיפה לו את האות A קטנה שלה, ומשדרת את זה. עכשיו, פעם ראשונה, באמת המידע יצא מהמחשב, על הכבל. הוא עובר בכבל, הוא מגיע למחשב השני, המחשב השני מקבל את זה. מה במחשב השני מקבל? השכבה הכי נמוכה, האחרונה שקרתה במחשב המשדר. זאת שיודעת לדבר ב-A, B, C ו-D, כמו שאתם רואים, באותיות קטנות. אז היא מקבלת שלום A גדולה, דולר ו-A קטנה, לוקחת, מבינה את ה-A הקטנה, מטפלת במה שהיא הייתה צריכה לטפל בשביל לקבל את המידע, זה המטרה של האות A. לקחה, הבינה הכל בסדר, מעלה את שאר המידע, שזה שלום A דולר, לשכבה מעל. השכבה מעל שמדברת בסימנים לוקחת ומפשיטה את הדולר משם, עושה מה שעושה, ומעלה את השלום A לשכבה מעל. השכבה מעל מקבלת את השלום A הזאת, A גדולה, מבינה את ה-A, מעיפה אותו ומעבירה את המידע עצמו לתוכנה כבר. ככה השכבות בעצם מתרכבות אחת על השנייה, וביחד פותרות את בעיית התקשורת. למה אנחנו צריכים כל כך הרבה שכבות? פשוט כי עולם התקשורת הוא עולם גדול ומסובך. אנחנו רוצים לפשט את הבעיה הגדולה לבעיה קטנה. מבחינתנו לא משנה אם המחשב שרשמתי בו את השלום נמצא בסין והמחשב השני נמצא בארצות הברית. זה בעיה מסובכת ובשביל לפתור אותה אנחנו צריכים לפרק אותה לבעיות קטנות יותר. אחרי שהבנו מה זה בעצם מודל תקשורת ואיך הוא בעצם עובד, אז בואו נסתכל שנייה מה זה מודל TCP/IP ומה זה מודל 7 השכבות או מודל OSI. רק ממש שנייה, אנחנו לא ניכנס לכל השכבות השונות ומה זה כל אחת ומה היא מטפלת בה, אנחנו נעשה את זה למודל TCP/IP בקרוב. אבל בינתיים בואו נסתכל. אז קודם כל מודל 7 השכבות, אתם רואים, מתחיל למעלה בשכבה Application. כנ"ל במודל TCP/IP. מודל TCP/IP מכיל פחות שכבות, מודל OSI מכיל 7 שכבות, מודל TCP/IP מכיל 4 שכבות, ובעצם יש פה איזושהי הקבלה בין המודלים. הם באותו גובה כי הם מטפלים בכל בעיית התקשורת. כאשר במודל 7 השכבות חילקו את הבעיות לבעיות יותר ויותר קטנות, מודל TCP/IP הבעיות הן קצת יותר גדולות, אבל באמת הן פתירות עדיין בצורה הזאת. אנחנו נתמקד בכל אחת מהשכבות, בואו רק נכיר אותן. יש לנו את השכבה הכי עליונה, את שכבת התוכנה או Application, מתחתיה שכבת הטרנספורט או התעבורה,
מתחתיה שכבת האינטרנט, ומתחתיה השכבה האחרונה, שכבת הקו. השכבות האלה בעצם פותרות את כל בעיית התקשורת, ויש להם הקבלה מסוימת במודל 7 השכבות, וחשוב גם להכיר את השמות של מודל 7 השכבות. לא ניכנס לזה יותר מדי, אבל זה אפליקיישן, כי בספרים השונים מוזכר, כשמדברים על פרוטוקולים, מוזכר אותה שכבה מקבילה במודל 7 השכבות. אז למשל כשאנחנו נדבר על פרוטוקול TCP, אנחנו נדבר שהוא בשכבה הרביעית או החמישית. הכוונה היא תמיד מול מודל 7 השכבות. Presentation, Session, Transport, Network, Data Link ופיזיקל, או בעברית תוכנה, תצוגה, שיחה, תעבורה, רשת, בקרת קו והפיזית. אלה השכבות השונות של מודל 7 השכבות. עכשיו שאנחנו מבינים בערך מה זה מודל TCP/IP, ממה בערך הוא מורכב, למה צריך אותו, בואו ננסה להבין ממש את השכבות השונות. אז אחרי שראינו את השכבות השונות במודלים השונים, אנחנו מתמקדים במודל TCP/IP. אנחנו נדבר על כל שכבה ושכבה, גם השם, גם מה המטרה של השכבות. ממש לעומק ננסה להבין מה המטרה של כל שכבה ושכבה. ננסה להבין איזה אימפלמנטציות או איזה מימושים, בעצם איזה פרוטוקולים נמצאים בכל אחת מהשכבות ואפשר להשתמש בהם. אז אנחנו מתחילים למעלה, בשכבת התוכנה או האפליקציה. מה זה? למה צריך את זה? מי צריך אפליקציה? אז התשובה היא שבשביל האפליקציה בדיוק המציאו את כל מודל 7 השכבות, את כל מודל TCP/IP. המטרה היא בעצם להעביר מידע מצד לצד, ממחשב למחשב. למי? לאותה אפליקציה. נניח שאני בצ'אט, זאת המטרה שלי. אני רוצה שהתקשורת תעשה מה שהיא צריכה בשביל להעביר את ההודעה שלי לצד השני, ואת ההודעות מהצד השני אליי. אם זה תוכנה בבנק, אז אני צריך שהבן אדם שעובד יוכל לתקתק, לראות מה מצב החשבון של לקוח, ולהכניס פעולות, ושזה ילך למחשב בצד השני, שזה השרת של הבנק. אז בעצם האפליקציה היא מרכז התקשורת. אז יש לנו הרבה אפליקציות, אתם מכירים חלק מהם. הכוונה פה, אפליקציות, תוכנות, שהן תוכנות שצריכות רשת, צריכות תקשורת. למשל, לגלוש באינטרנט. בשביל לגלוש באינטרנט אני ניגש לאיזשהו שרת באיזשהו מקום. אני פונה אליו. אז בעצם עולם התקשורת ומודל TCP/IP בפרט, הוא זה שמייצר לי את התעבורה, כאשר האפליקציה שאני משתמש בה זה הדפדפן, והאפליקציה שמה היא משהו דומה לדפדפן, בשרת המרוחק. אותו דבר למשל בדואר אלקטרוני, אני שולח הודעה, זה מהמחשב שלי לשרת הדואר, הם מדברים באותה שפה. יש להם פרוטוקול תקשורת שהם מדברים. בואו ניתן פה כבר שמות. אם דיברנו על גלישה באינטרנט, אז אנחנו מדברים על פרוטוקול כמו HTTP, שאתם מכירים אותו כשאתם כותבים כל פעם כתובת למעלה בדפדפן. או דואר אלקטרוני קצת פחות מוכר, SMTP, POP3. אלה השמות המקצועיים, הפרוטוקולים, שגם אולי אותם נזכור בהמשך. אז התוכנות מתחלקות לשתיים. יש תוכנות שהן סטנדרטיות, הכוונה שגם הם סטנדרט בפני עצמם. אפשר ללכת באינטרנט לאתר של RFC Editor, למשל, אם תחפשו את זה RFC Editor בגוגל, אתם תראו שאתם יכולים לקרוא כמעט את כל הסטנדרטים בעולם. ממש זה באנגלית, לא קלה, וכל אחד זה 500 עמודים, אבל ממש אפשר לקרוא הכל. המטרה היא, עוד פעם, שכל מי שרוצה לבנות תוכנה סטנדרטית, יעבור אחר כל מה שרשום שם, כל ההגדרה של הסטנדרט. ואז בדיוק כמו שאמרנו ששכבה אחת יכולה להתחלף עם שכבה אחרת, זה לא משנה אם אוהד כתב את התוכנה הזאת או מישהו אחר, אם הן מדברות את אותו סטנדרט. אז אמרנו בעצם שגלישה באינטרנט היא סטנדרט. למה? כי זה לא משנה עם איזה דפדפן אני עובד. יכול להיות שאני עובד עם Firefox, עם Explorer, עם Chrome, כל אחד מהדפדפנים האלה יודע לדבר את הפרוטוקול תקשורת, שזאת האפליקציה HTTP, ולכן כל מה שמופיע באתרים יודעים שלושת הדפדפנים האלה להראות.
כנ"ל בדואר אלקטרוני, זה לא משנה אם אני משתמש באפליקציה שלי באייפון, או באוטלוק, או בכל אפליקציה אחרת שיודעת לקרוא את אותם שפות דואר. אז בעצם, אם נתמקד עוד פעם בשכבת התוכנה, אז שכבת התוכנה זה בדיוק אותו פרוטוקול התקשורת. אז חוץ מהתוכנות הסטנדרטיות האלה, או מהאפליקציות הסטנדרטיות האלה, יש גם אפליקציות פרטיות. כל מיני חברות מסחריות שעושות איזושהי אפליקציה שיש לה איזשהו שימוש מסחרי. והתוכנות האלה או האפליקציות האלה הם לאו דווקא פתוחות. אי אפשר ללכת לקרוא ולהבין איך אני יכול לכתוב אפליקציה משלי כזאת. למשל סקייפ, מסנג'ר, ICQ. זה אומנם אפליקציות שמשתמשות בעולם התקשורת, אבל האפליקציה עצמה היא של אותה חברה. אז בעצם הבנו שהשכבת התוכנה היא מכינה לנו איזשהו מידע, שאת המידע הזה היא מורידה לשכבה מתחתיה, שעכשיו אנחנו נתמקד בה, שנקראת שכבת התעבורה. שכבת התעבורה, כמו שאתם רואים, המטרה שלה זה לבקר על המידע, לבקר את המידע. מה זאת אומרת לבקר את המידע? השכבה הזאת נמצאת בשני המחשבים, במשדר ובקולט. ובעצם פה אני יכול קצה לקצה לבקר את כל עולם התקשורת. אמרנו שאני שידרתי את המילה שלום, המטרה של שכבת התעבורה פה זה לדאוג מה שצריך לעשות כדי שהמידע יגיע כמו שהוא לשם. אני לא רוצה שאתה תקרא את המילה עם ג'יבריש בגלל שהיה פה איזושהי בעיה בתקשורת. אז המטרה של השכבה הזאת זה לבקר על המידע. האם המידע תמיד צריך להיות בדיוק כמו שהוא נשלח? זאת שאלה לגיטימית והתשובה היא לא תמיד כן. אז בדיוק בשביל השאלה הזאת, שכבת התעבורה בעצם מתחלקת לפרוטוקולים. כל פרוטוקול נותן אופן שונה לבקרה על המידע. יש פרוטוקולים שבאמת בודקים ומאשרים שהמידע שהתקבל הוא באמת המידע שנשלח. וזה משהו שנרצה להשתמש בו בשביל הצ'אט. אבל לעומת זאת, פרוטוקולים אחרים, נניח וידאו, אין טעם לוודא שהוידאו בדיוק הגיע איך שאני שידרתי אותו. מכיוון שיכול להיות שבשביל זה צריך לתת איזשהו תוספות על המידע שהן ממש מאיתות אותו. יכול להיות שזה לא טוב לאפליקציה שהיא כל כך חיה וריל טיים. אז יש פה כמה אופציות, ביניהם 2 שהן מאוד רציניות וסטנדרטיות ומשתמשים בהן הרבה בעולם. שני הפרוטוקולים האלה, אחד נקרא TCP, אתם רואים Transport Control Protocol, והשני UDP, User Datagram Protocol, ושני הפרוטוקולים האלה הם מאוד מאוד שונים במהותם. אחד, המטרה שלו זה להיות הכי פשוט, הכי מהיר, והשני זה להיות מה שצריך בשביל שהמידע יעבור בצורה מבוקרת ונכונה. זאת אומרת שמה שאני שידרתי, TCP יבטיח לי שהוא יתקבל גם. בסדר? נניח אם אני רוצה עכשיו לעשות תוכנה לבנק, אני צריך לבחור האם אני רוצה שהוא ישתמש ב-TCP או ב-UDP, ומכיוון שאני מדבר פה בבנק וכסף, זה כנראה ישתמש ב-TCP. זה מביניהם שמבטיח את כל התוספות האלה, שהמידע באמת מבוקר. אז השכבה הזאת, לא משנה אם אתה משתמש בזה או בזה, בפרוטוקול הזה או בפרוטוקול הזה, אתה משתמש בשכבה הזאת, ואתה מקבל מעין שירותים. בסדר? אם אתה משתמש ב-TCP, יכול להיות האות A, התוספות של השכבה הזאת תהיה גדולות, יכול להיות שהם קצת יעטו את המידע, ויש מצבים זה גם נשמע לנו מאוד הגיוני שהם יעטו את המידע. למשל, אם אני משדר משהו, והמידע הלך לפח, כי קרה משהו ברשת באותו זמן, אני מצפה מ-TCP שהיא תשדר עוד פעם את המידע. וכל הדבר הזה, היא מבטיחה לי בלי שאני אצטרך לעשות שום דבר אצלי באפליקציה. זה ממש גדול. הרעיון הוא ש-TCP הוא כמו קופסה שחורה, הוא נותן לי את כל הדברים האלה והוא פותר אותם. אם צריך ומידע הלך לפח, הוא ישדר אותו מחדש. הוא ידאג לוודא שבאמת המידע מגיע לצד השני. ובאמת, כל הדבר הזה כקופסה שחורה נותן לי פה את התעבורה. הוא באמת מבקר לי את המידע. אז אני לוקח את המילה שלום, זורק אותו, נניח ל-TCP, אני יכול לשכוח מזה, זהו.
התפקיד עכשיו של TCP לדאוג שזה יעבוד. משהו נוסף שנכנס בשכבת התעבורה, מונח טכני שנקרא פורטים, פורט באנגלית, ואנחנו נכיר אותו אחר כך כשנדבר על TCP ו-UDP. השכבה הבאה היא שכבת האינטרנט. היא מקבילה לשכבה השלישית במודל 7 השכבות, פשוט כי היא מדברת על נטוורק, על איך בעצם אני יוצר רשת. עוד פעם, השכבה הזאת מקבלת את המידע מ-TCP, כלומר היא מקבלת איזושהי חבילת מידע, שהמטרה שלה, של TCP, זה שהיא תעבור לצד השני ו-TCP כבר יבקר אותו. אז השכבת האינטרנט, המטרה שלה בעצם זה להעביר את המידע ממקום א' למקום ב'. לא משנה מאיפה בעולם לאיפה בעולם, לא משנה אם המידע לא יצליח לעבור או יקרה לו משהו באמצע, זה כבר מישהו אחר דואג. התעבורה. לנו חשוב בעצם לדעת להעביר אותו ממחשב א' למחשב ב'. וכשאני אומר מחשב א' למחשב ב', הכוונה היא כל שני מחשבים בעולם. כל מי שמחובר לרשת האינטרנט, כמו השם, שכבת האינטרנט, יכול לדבר עם כל אחד בעולם הזה. אז שכבת האינטרנט והסימנים שלה, כל התוספות שלה, המטרה שלהם לגרום להעביר את המידע מהמחשב שלי למחשב ההוא. ויש פה הרבה בעיות, וזה עולם מאוד קשה, ויש פה לפעמים עומסים בתקשורת, וכל הדברים האלה הם דברים ששכבת האינטרנט היא זאת שהיא מבינה את הבעיות האלה ומטפלת בהם. ספציפית, אחד מהדברים ששכבת האינטרנט נותנת זה כתובות, מכיוון שאני נמצא במחשב מסוים ואני רוצה לפנות למחשב אחר, אני צריך לדעת איך קוראים לו, יש הרבה מחשבים. אז שכבת האינטרנט באמת נותנת את השמות האלה, כתובות IP. כמו ששכבת האינטרנט, אנחנו מדברים על פרוטוקול ספציפי שנקרא IP, אינטרנט פרוטוקול, אז באמת, כמו ה-IP, הפרוטוקול, גם יש IP address, כתובת IP, והיא בעצם מאפיינת פה אנשים, מחשבים. לכל אחד יש כתובת משלו, ואז ככה אני יכול לדבר עם מישהו מרוחק. אני יודע את הכתובת שלי, אני יודע את הכתובת שלו, הוא אחר כך יוכל לחזור אליי, ובעצם כל המידע הנוסף הזה זה מה ש-IP נותנת. משהו נוסף שקורה בשכבות האלה כבר, בשכבה הזאת ובשכבה הבאה, שלא כל כך קרה בשכבות מעל, זה בעצם שיש לנו עכשיו מכשירים שמבינים כבר את המידע הזה. זאת אומרת שכשאני משדר את המידע, את המילה שלום, כנראה שאף אחד לא יקרא את המילה שלום, זה לא מעניין אף אחד. זה מעניין רק את השרת בצד השני, או את המשתמש בצד השני. אבל מה שכן, שכבת האינטרנט היא כבר מעניינת כשלעצמה בשביל הרשת. למה? כי הרשת צריכה לדעת לאן להעביר את המידע. אז היא צריכה ממש לקרוא את המידע. אנחנו תכף נראה איך זה עובד, אבל היא ממש צריכה להסתכל במספרים שהשכבה הזאת במחשב שלי כתבה. כמו דואר. בדואר אני כותב על מכתב, אני כותב מה שאני רוצה ואני שולח אותו במעטפה. הדבר לוקח ומסתכל על המעטפה ומעביר אותו לדבר אחר, וככה הוא עובר בעולם. אותו דבר קורה בשכבת האינטרנט. המחשב בצד שלי הוא זה שכותב את הנמען ואת המען על המכתב, ואחר כך הוא שולח אותו. האינטרנט מלא באנשים כמו דברים. למכשירים האלה הם נקראים נתבים או ראוטרים. אז אנחנו נבין את המכשירים האלה יותר לעומק כשנדבר יותר לעומק על שכבת האינטרנט, אבל בינתיים זה נותן לנו מושג די טוב. אז הם לוקחים את המידע הזה ומעבירים אותו הלאה לעבר היעד. יש הרבה פרוטוקולים שקשורים בשכבת האינטרנט, אבל שכבת האינטרנט כשכבה היא רק פרוטוקול אחד, IP. בגלל זה גם למודל קוראים TCP IP. IP הוא חלק מאוד מאוד מרכזי. ואומנם ראינו ש-TCP אפשר לא להשתמש בו ואפשר להשתמש בפרוטוקול אחר UDP, IP הוא ממש פרוטוקול יחיד שמהווה את שכבת האינטרנט. יש עוד הרבה פרוטוקולים שקשורים בו, שהם עוזרים לו למלא את התפקידים שלו, ואנחנו נגיד רק את השמות ואנחנו נתעסק בהם יותר מאוחר. אז למשל פרוטוקולים כמו ARP, ICMP, IPsec, Multicast, IGMP, פרוטוקולי ניתוב, כל הדברים האלה נכנסים איפשהו בשכבת האינטרנט.
ועוזרים ל-IP למלא את המשימה שלו, שזה להעביר את המידע מקצה לקצה. עכשיו, אתם רואים בעצם את אותו סרטוט שהיה לנו מקודם, את אותה בעיה, אני רוצה להעביר את המילה שלום, אבל בעצם פה כבר נכנס הקופסה השחורה באמצע, שנקראת נתב, שיודעת לקרוא את המידע, ובואו ננסה להבין איך היא עובדת. אז אנחנו נדלג על ההסבר של שלום ועל כל מה שקורה במחשב בצד ההוא, רק נגיד שבשכבת ה-IP, המחשב שלי כותב את הכתובת שלו ואת הכתובת של מי שהוא רוצה לשלוח אליו. הדבר הזה יורד לתוך השכבה הנמוכה מתחת, שקוראת ABCD, קטן, ומוסיף עוד קצת מידע. אנחנו עוד לא דיברנו על השכבה הזאת, אז אנחנו עוד לא בדיוק מבינים למה צריך את המידע, אבל בסדר. הדבר הזה יוצא בכבל, ומגיע באמצע עכשיו לנתב. הנתב מקבל את המידע הזה, הוא גם מדבר בשכבה הזאת, ABCD קטן, הוא מקבל את המידע מהמחשב שלי, הוא מבין וזורק את האות A קטנה, והוא מקבל את הדולר. עכשיו הדולר פה מייצג את הכתובת שלי, ואת הכתובת של מי שאני רוצה לשלוח. אז בעצם הנתב הזה מבין את זה, הוא יודע לקרוא ולהבין, המידע מיועד למחשב של חבר שלו, שם, בסין. אז הוא עושה את ההחלטות שלו, בגלל זה יש פה סימן שאלה, הוא עושה את ההחלטות שלו, ואז כשהוא מחליט, הוא לוקח את המידע והוא רוצה לשדר אותו לאן שהוא צריך. אז הוא לוקח והוא עוד פעם עוטף אותו בשכבה מתחת. בגלל זה המידע כאילו עולה עד השכבה מעל, נעשית בה החלטת ניתוב, ואז כשהוא החליט, הוא לוקח והוא מחזיר את זה לכיוון הכבל. הוא לוקח והוא עוטף אותו, יכול להיות שעכשיו זה לא יהיה עטוף ב-A, אולי זה יהיה עטוף ב-B. ומשדר את זה בכבל אחר. יכול להיות שזה עכשיו משודר בלוויין בכלל. אז הוא עשה את ההחלטה הזאת, בגלל זה נתב קוראים לו שהוא רכיב בשכבה השלישית. כלומר הוא מתעסק גם בפרוטוקול מתחת, בפרוטוקול הקו, אבל גם בניתוב. הוא ממש מסתכל על המידע. עכשיו שהבנו בעצם מה התפקיד של השכבה השלישית, שכבת ה-Network, שכבת IP, אנחנו יכולים לצלול לשכבה הנמוכה, שכבת הקו. אז בעצם, רגע. אם IP יודע להעביר את כל המידע בעולם, מה אני צריך שכבה? מתחת. נשמעת כמו שאלה לגיטימית, אבל לא. IP לא מודע לכל מה שקורה בעולם. הוא רק יודע להעביר את המידע. כמו שהדבר יודע להעביר את החבילה שלי, או את המכתב, אבל הוא לא צריך לדעת לשלוח את זה במטוס, הוא לא צריך להטיס מטוס. נכון? אז באמת, הנתב והשכבה השלישית היא בעצם, היא מנהלת את העניינים, אבל היא לא זאתי שמעבירה את המידע. בשביל זה יש לנו עוד שכבה נוספת, שכבת הקו, והמטרה שלה בדיוק זה להעביר את המידע בין מספר מחשבים מצומצם. יכול להיות שזה כמה מחשבים שנמצאים באותו חדר, או באותו בניין. יכול להיות שזה 3 מחשבים שנמצאים בשתי יבשות שונות. אבל פה נכנסת הבעיה הפיזית גם. כלומר, המטרה של השכבה הזאת, כשאם צריכה להעביר את המידע בין מספר מחשבים, זה ממש לפתור את הבעיה ברמה האמיתית. איך אני משדר מידע על כבל? מה זה כבל? איזה כבל? איזה קונקטור, מחבר, איזה מחבר יש לכבל כדי שהוא יוכל להתחבר למחשב שלי? איזה מתח אני הולך לשדר בכבל, איזה תדר אני הולך? ואם יש לי כמה מחשבים, אז כבר שאלות שהן קצת יותר מתוחכמות. אם יש לי 5 מחשבים, איך אני יודע לאיזה מחשב זה מיועד? אז גם פה יש איזה שהן כתובות לפעמים. אבל בעצם בואו ננסה להבין איך השכבה הזאת, שכבת הקו ושכבת האינטרנט מתחברות עוד פעם. שכבת האינטרנט מנהלת מקטעים של שכבות קו. המחשב שלי מחובר לנתב הקרוב באיזושהי שכבת קו מסוימת, פרוטוקול מסוים. הנתב הזה מחובר לאיזשהו נתב אחר, אולי בשכבת קו אחרת, פרוטוקול אחר, וכן הלאה וכן הלאה עד היעד. IP יודע להעביר את המידע לאורך כל הסרט הזה, אבל בכל מקטע ומקטע, שכבת הקו היא זאת שאחראית על תצורת המידע, ברמה הפיזית. לא משנה אם פה זה wireless, כי יש לי לפטופ, או אם פה זה wired, אם זה פרוטוקול כזה או פרוטוקול אחר, או אם זה סיבים אופטיים. אז כל הדברים האלה
נלקחים בחשבון בשכבת הקו. יש פה המון פרוטוקולים, והמודל עצמו לא מחייב לעבוד עם פרוטוקול או 2 או 5. הוא בעצם מגדיר את המטרה של השכבה הזאת, וכל מי שרוצה להמציא פרוטוקול תקשורת בהכרת קו כזה, שכבת קו, יכול להמציא. ובגלל זה אחד מהדברים שעזרו מאוד למודל. בהתחלה, כשהמציאו את עולם התקשורת, את TCP/IP, הקצבים היו איטיים בטירוף. אם הם לא היו בונים את זה ככה, שהמודל יוכל לגדול בעתיד ולתמוך בכל מיני פרוטוקולים חדשים ומהירים, המודל היה מת. ובעצם בגלל שהם לא הגדירו, אז היום נכנסים הרשתות המהירות החדשות לתוך אותו מודל קיים. פה אנחנו מכירים פרוטוקולים כמו Ethernet, ADSL, Wireless ו-PPP שאנחנו יצא לנו אולי להשתמש ולהכיר אותם, וגם פרוטוקולים כמו ATM, Frame Relay, SONET, SDH, Token Ring, FDDI, ISDN, Bluetooth ו-RS232, למשל, שהם פרוטוקולים אחרים שהם כבר פחות נפוצים, או שהם היו מאוד נפוצים פעם והיום כבר הם פשוט איטיים מדי. וגם פה יש לפעמים מכשירים, כמו שיש נתב בשכבת האינטרנט, פה יש רכיב כמו רכזת או hub ומתג או סוויץ', שאנחנו כמובן נסביר עליהם יותר מאוחר בהדרכה הספציפית. אז בעצם פה בשכבת הקו כל אחד יכול להשתמש באיזה פרוטוקול שהוא רוצה. יכול להיות שאני מחובר באתרנט, והשרת שאני מנסה לפנות אליו הוא בכלל מחובר ויירלס. אבל IP דואג לזה שאפילו שפה יש משהו אחד ושם יש משהו אחר, המידע יוכל לעבור מפה לפה. הנה בואו נסתכל על הדוגמה המלאה והאחרונה שלנו גם. הנה יש לנו מחשב, ויש לנו מחשב בצד השני והוא מחובר בשני ראוטרים. אני מצטער שהדוגמה באנגלית, פשוט לקחתי אותה מוויקיפדיה. בעצם מה אנחנו רואים? אותו דבר יש לנו פה שני מחשבים, Application, Transport, Internet ולינק. המידע נכתב במחשב המשדר והוא יוצא על רשת מסוג Ethernet. עוד פעם, הלינק במחשב המשדר הוא מסוג Ethernet, יש לו כבל של Ethernet ואת כל הסטנדרט של Ethernet מאחוריו, והוא יודע לשדר אותו. אז הוא משדר אותו על הכבל של האתרנט, זה מגיע לראוטר. הראוטר זה השתי קופסאות האלה של הלינק והאינטרנט בצד שמאל. הראוטר הזה יש לו רשת של אתרנט, והוא קיבל את המידע בכבל. מעביר אותו הלאה ללמעלה, מטפל, קרא את האתרנט, מעביר אותו ללמעלה, ל-IP, ואז הוא מסתכל על ה-IP ואומר, זה מיועד למחשב B שנמצא שמה. ואז הוא בעצם לוקח את המידע, הוא עוטף אותו בלינק עכשיו אחר. למה? כי אתם רואים, זה הולך לרשת אחרת, לרשת מסוג פייבר נניח. אז בעצם הוא היה אתרנט, אבל עכשיו אחרי הראוטר זה יוצא בפורמט פייבר, פרוטוקול אחר, פה עם אור במקום עם מתח. יוצא פה איך שצריך, בדיוק מה שצריך בשביל שזה יעבוד על פייבר, באיזשהו פרוטוקול סטנדרטי לפייבר, והוא משדר אותו. זה מגיע לראוטר השני, הראוטר השני יש לו גם רגל כזאת פייבר, הוא מקבל את המידע, הוא יודע להבין אותה כי יש לו את הפרוטוקול פייבר, והוא קורא את המידע בפנים, שהוא מעלה אותו ל-IP. זה ראוטר, הוא יודע לקרוא את ה-IP הזה, ולראות למי זה מיועד, ואז הוא אומר, זה למחשב B שנמצא פה לידי. אז הוא לוקח את המידע, והוא מנתב אותו למחשב ליד, הוא עוטף אותו מחדש באתרנט, כמו שאתם רואים פה, ומשדר אותו למחשב B. המחשב B מקבל את המידע ברגל אתרנט שלו, הוא יודע אתרנט, הוא מבין אתרנט, הוא לא יודע מה זה פייבר, אין לו כזה דבר, אבל את האתרנט הוא מבין, הוא זורק את האתרנט, הוא לוקח את המידע, מעלה אותו ללמעלה, ה-IP מקבל את המידע, רואה שהוא היעד, הוא host B, הוא קיבל את המידע, ולכן הוא זורק את שאר המידע לשכבה מעל, ופה שוב קורה הטרנספורט, הוא מבקר את המידע ובהנחה שהכל בסדר, לוקח ומעלה אותו לאפליקציה. זהו. אז עכשיו הבנו את כל השכבות השונות, הבנו מה זה מודל TCP/IP, איך הוא מתפקד בערך, מה השכבות השונות עושות, ובעצם איך הוא משתלב לפתור לנו את בעיית התקשורת. מעכשיו אנחנו נתמקד בשכבות השונות ובפרוטוקולים ספציפיים, כאשר כל פעם אנחנו נסביר עוד פעם, אם נדבר על איזשהו פרוטוקול ספציפי, נסביר מה המטרה שלו, איך הוא משתלב במודל ואיך הוא פותר את הבעיה שלו. תודה.